המושב השני שלנו עוסק בצדק מאחה, בהליכים חלופיים. אבל לפני שנצלול לתוכן, אני אספר בשתי מילים על עצמי. אני עורכת דין מזה 12 שנה, למדתי כאן בקריה האקדמית אונו. כשהייתי סטודנטית כאן בקריה, התנדבתי במרכז נוגה למען נפגעי עבירה, וזכיתי ללמוד משתי האלופות פורצות הדרך, פרופסור דנה פוגאץ' ודקלה טוטיאן, עורכת דין דקלה טוטיאן, שמהן נדבקתי בחיידק הזה של חלוציות, של העשייה המטורפת, של המאבק הסיזיפי לעתים, של המסירות הבלתי נגמרת להשמעת קולם של נפגעי עבירה, גם כשנדמה שאין מצב. כיום אני משמשת כיועצת משפטית של ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, ומייצגת נפגעי עבירות המתה בכל ההליכים הפליליים והאזרחיים הנובעים מהרצח, במסגרת תוכנית הסיוע לנפגעי עבירות המתה, תוכנית סנה של משרד המשפטים. אני רק אציין עוד בשתי מילים שבעברי הייתי מנהלת בית ספר בהרצליה. כשפרשתי, הקמתי וניהלתי עמותה לאימוץ בין ארצי. ככה שאני כבר בפרק השלישי של החיים שלי, ומוצאת את עצמי באמת עוסקת בתחום שיש בו יותר שליחות מכל דבר אחר. ורק בשביל זה היה שווה ללמוד משפטים. אתה לענייננו. אין זה סוד, ועל כך יסכימו כל העוסקים בייצוג וסיוע לנפגעי עבירה, שההליך הפלילי במבנה האדברסרי שלו אינו מספק את המענה הנחוץ, ודאי לא המיטבי, לצורכיהם של נפגעי עבירה בכלל ונפגעי עבירות המין בפרט. גם אני, כמו הדוברים לפניי, חוזרת אל דוח הוועדה הבין משרדית, ועדת ברלינר, שהתפרסם לפני כעשרה ימים, וההמלצות שלו זכו באמת לפרסום נרחב מאוד בתקשורת, הרבה מעבר למה שהיינו מצפים בדרך כלל בדוחות כאלה, והפרסום גם עורר שיח ער והרבה מאוד דיבור בקרב אנשי מקצוע, ארגונים וכל מי שמייצג ומטפל בנפגעי עבירה. הכותרת של המושב שלנו, ההליך הפלילי וההליכים חלופיים, בוודאי הקפיצה אצל רבים מכם את המונח צדק מאחה, עוד לפני שקראתם את כל הכותרות המשנה של הדוברות שלנו. ואכן אחת ההמלצות של הוועדה, של ועדת ברלינר, היא להתחיל באופן מיידי במהלכים להטמעת הליכים של צדק מאחה בתיקים תלויים ועומדים, זאת אומרת ממש כבר עכשיו מחר בבוקר, ולעודד את השימוש בהליך החלופי הזה בעתיד. אבל מיני ווי מקריאת ההמלצה הגורפת הזו עולה השאלה, האם באמת, כפי שטענו בפני הוועדה חלק מהמומחים שהופיעו בפניה, האם צדק מאחה, כמובן בתנאי שהוא מופעל במקרים המתאימים, הוא בעל פוטנציאל לתת מענה לצורכיהם הרבים והבלתי מסופקים של נפגעי עבירה בהליך הפלילי? האם זה מה שישפר את מצבם של הנפגעים ויקל על הקשיים הרבים שעימם הם נאלצים להתמודד מול מערכת המשפט? האם הליך של צדק מאחה הוא זה שיעניק להם משמעות, ייתן להם קול, יחזיר להם שליטה, יגביר את תחושת המעורבות שלהם בהליך? וכל אלה, הביטויים האלה, קול, שליטה, מעורבות, הם ביטויים שהוועדה מנתה, הם צרכים שהוועדה מנתה במסגרת הצרכים שהיא מונה של נפגעי עבירה בהליך הפלילי. הרי כבר בשנת 2005 כתבה פרופסור דנה פוגאץ' במאמרה מהפכת הקורבנות, כי פילוסופיית הצדק המאחה אינה נראית יותר כקוריוז, כי אם כטענה לגיטימית שעיקרה תפיסת הפשע כפגיעה בבני אדם, לרבות הקורבן, הקהילה ואף הפוגע עצמו. ובכל זאת, אחרי 15 שנים שבהם נערכו מחקרים ונכתבו ספרים ומאמרים לרוב על הנושא, חלקם על ידי המרצות המכובדות שיושבות פה, שהן מהמובילות בתחום הזה, בתחום המחקר הזה בחברה הישראלית, ואפילו קמו גופים ועמותות המפעילים מודלים שונים של צדק מאחה, כמו תוכנית קדם, מוזאיקה,
גפן, תוכנית בצדק ועוד, והנושא בכל זאת אנחנו רואים לא תפס ברמה שניתן להצביע עליו כשינוי כיוון מהותי של המערכת. והשאלה היא, האם באמת ההמלצה של ועדת ברלינר היא זאת שתעשה את השינוי המיוחל? לנוכח תחושת אי הנחת הכמעט גורפת של כל העוסקים בייצוג, ליווי וסיוע לנפגעי עבירות מהמצב היום, ובמיוחד היעדר זכויות של ממש בהליך, ולאור המלצות הוועדה, אין ספק שבשנים הקרובות יתרחב עוד המחקר בתחום, ונראה עד כמה אכן הולמים הליכים של צדק מאחה, עבירות חמורות, לא עבירות קלות, או שהם מהווים פתרון שאולי יתה חלק מהתיקים אל מחוץ למערכת, ועל ידי כך יקל על העומס, אך ספק אם יבטיח מענה אמיתי לצרכים כפי שזוהו והוגדרו על ידי הוועדה. מזכירה לכם שליטה, מעורבות וכולי. על חלק מהשאלות האלה ודאי יימצא מענה בדברי החברות הפאנל המכובדות שיושבות פה, שתתארנה צדדים חדשים ומרתקים של התחום הזה. אבל הליכים של צדק מאחה הם לא היחידים שנחשבים כהליך חלופי. ודווקא המרצה הראשונה שלנו בפאנל, לירון אשל, שהיא גם עורכת דין וגם עובדת סוציאלית ומנהלת את מרכז הליווי לילדים נפגעי עבירה במועצה לשלום הילד, תדבר על מתן שירותים הוליסטיים לילדים נפגעי עבירה ולא על צדק מאחה. יש לציין שבנוסף לתארים בעבודה סוציאלית ובמשפטים, לירון היא גם בעלת תעודת גישור ואימון, ומכאן כל הקישור שלה לנהל את כל המערך הזה של הליווי. במסגרת עבודתה השוטפת במועצה לשלום הילד, עוסקת לירון בתחומים הנוגעים להיבטים החוקיים, המשפטיים והסוציאליים המשפיעים על חייהם של ילדים בישראל, בין היתר באמצעות איתור צרכים מהשטח ולקונות, שינוי מדיניות וקידום הליכי חקיקה ואכיפה, כולל הופעה בכנסים ומתן הרצאות לקובעי מדיניות וגורמי מקצוע הבאים בממשק יומיומי עם ילדים נפגעי עבירה. מרכז הליווי שאותו מנהלת לירון במועצה לשלום הילד הוקם לפני כ-20 שנה במטרה לתת מענה לצרכים הייחודיים של ילדים בהליך הפלילי ולמנוע מה שאנחנו קוראים קורבנות משנית. לירון תתאר את תוכנית הליווי מנקודת מבט אידיאלית, כשמטרה היא לתת מענה הוליסטי ומקיף לנפגעי עבירה. היא תעלה בדבריה את ההתמודדות עם האתגר שבליווי ההוליסטי ובשילוב שבין המדינה למגזר השלישי, שבין עורכי הדין לעובדים סוציאליים, וגם מה קורה לילד כאשר יש ריבוי גורמים שמעורבים בליווי שלו בהליך, והאם ואיך ניתן לאגד את המענה ההוליסטי בידי גורם מרכזי אחד. או בקיצור, איך תופרים לילד חליפה של ליווי כמכלול. בבקשה לירון. אז שאלו אותי, עשינו איזשהו שיח מאחורי הקלעים, האם ההתרגשות של ההרצאה הולכת ופוחת ככל שעובר הזמן, אז התשובה היא לא. אני מתרגשת ותודה על ההזמנה. מתוך כל התיאור המפוצץ הזה של מי אני מגדירה את עצמי בעיקר כאשת שטח. אז אני מגדירה את עצמי בעיקר אשת שטח, ואם שואלים אותי מה אני יותר עורכת דין או עובד סוציאלית, אני אומרת שאני עובד סוציאלית עם כלים משפטיים. ואני אתחיל באיזשהו קטע שאולי יסביר בכמה מילים על מה אנחנו הולכים לדבר. הטלפון מצלצל, זו א' בצד השני, קטינה כבת 13 שפונה בעצמה למועצה לליווי ותמיכה. א' כבר לא ילדה, היא עצמאית ובוגרת לגילה. אין לה ילדות, גם לא הייתה. היא נפגעה מינית בתוך המשפחה לא פעם אחת, תקופה ארוכה. א' מספרת לי שהיא לא רצתה להקשות על אמא שלה, שעד עכשיו היא פחתה מפירוק המשפחה, שלא יאמינו לה, שהחקירה תהיה קשה ושהחברה תנדה אותה. אז היא נשכה את השפתיים ושתקה. היא מספרת שמדי לילה היא קיוותה שמישהו יראה אותה וישמע את הזעקה שלה, גם אם היא נשמעה רק בליבה. לאחר שהיא חשפה את הפגיעה, היא מוצאת מהבית לפנימייה, כשהיא נעדרת מערכות תמיכה, חייה משתנים לבלי היכר וכך גם סביבתה, ואז מתחיל ההליך הפלילי. רופא משפחה, יועצת בית הספר, יומנאי, חוקר משטרה, מרכז הגנה, עו"ס לחוק נוער, חוקרת ילדים, לא פעם אחת, אלא מספר פעמים, עו"ס רווחה, מטפלת במרכז רימונים, פגישת התרשמות עם הפרקליטה וראש הצוות שלה לפני הגשת כתב אישום, פגישת הכנה לעדות עם פרקליטה אחרת שהיא זאת שתנהל את התיק,
עדות בבית משפט, מפגש עם סניגור והרכב שופטים, עורך דין אזרחי לצורך צו הרחקה ותביעת נזיקין, הופעה בפני ועדה בביטוח לאומי. תיק שגרתי על פניו, ילדה אחת בת 13, אינוס, 15 גורמים שונים, זרים, אינספור גופים, מקומות קרים, בדיקות חודרניות, חקירות קשות, טיפולים, הצפות, אימותים, התקפי חרדה, הוצאה מהבית, עברת מסגרת, הליך התאקלמות, הרבה בדידות וילדה אחת קטנה. והתיק הזה, אני אומרת, הוא אחד מיני רבים, כמו אורית, הילדה הזאת שאני מתארת פה, יש עוד מאות ילדים שמופנים למועצה לשלום הילד מדי שנה, בשנת 2018, נפתחו 2,500 תיקים בגין פגיעות מיניות בילדים, ולכל אחד למעשה יש את אותה שרשרת של גורמים, וזה באמת, אני אומרת, תיק שגרתי מהבחינה הזאת, שאלו גורמים שכמעט פוגש כל ילד במהלך ההליך הפלילי, ומחוץ להליך הפלילי, ואני אגיד שבאמת לא דומה שום תיק לשום תיק מבחינת הליווי שלו, כי לא דומה תיק שבעצם ילדה נפגעת על ידי המדריך בפנימייה, או ילדה שנפגעה על ידי חבר'ה בבית ספר, בשירותים בזמן הפסקה, או ילד שנפגע מהשכן שמעל. ומתוך ההבנה הזאת, מתוך, אני אגיד, הזירות המשתנות, הגורמים המשתנים והצרכים המשתנים כל הזמן, למעשה אנחנו מבינים שאין מנוס בעצם לתפור חליפת ליווי ייחודית, סובייקטיבית, שרואה את הצרכים ואת מכלול הצרכים למעשה של אותו ילד נפגע עבירה. וכדי לתפור בעצם את חליפת הליווי הייחודית, ההוליסטית הזאת, המלווה חייב להתמודד עם השאלה מה הכי חשוב לילד הנפגע עכשיו, מה בעצם בוער בדמו. ואני אתן כמה דוגמאות לתיקים שאנחנו מטפלים בהם, שעל פניו זה צרכים חוץ משפטיים, אבל הם לא פחות בוערים מההליך עצמו. ולמשל, ילד שנפגע כרגע בתוך בית ספר, הדבר הכי בוער כרגע לפני ההליך המשפטי, זה תוכנית מוגנות. ואז הזירה שלנו היא בעצם משרד החינוך והפיקוח, כדי ליצור על עצמו בעצם, ליצור לו סביבה מוגנת בבית ספר, איך הוא חוזר בעצם לספסל לימודים, ואיך הוא לא מפחד ללכת בהפסקה לשירותים. ואם זה ילד שנפגע על ידי השכן בקומה מעל או ברחוב ליד, אז הצורך הכי משמעותי כרגע, זה באמת, אחרי שתנאי ההרחקה נגמרים, זה להוציא צו אזרחי, צו למניעת הטרדה מאיימת. ואם זה אמא שפונה אליי מהחברה הערבית ואומרת לי, הילד שלי בן 14 נפגע מינית, הוא חזר להרטיב במיטה, הוא חייב כרגע, הוא במצב רגרסיבי, הוא חייב כרגע טיפול נפשי, אבל אני לא אפנה לרווחה המקומית, כי המזכירה שם היא אשתו של אחי, והעובדת סוציאלית היא קרובת משפחה, וכולם מכירים את כולם בכפר, ואני לשם לא אלך. ואז הזירה היא משתנה. שם אנחנו נפנה לאוס מחוזית, ואנחנו נבקש שיעבירו אותם לשכת רווחה, או שאנחנו נבקש שהעובדת סוציאלית תגיע לבית שלהם, לעשות את המפגש הראשוני ותהליך ההועדה. או שזו משפחה שפונה אליי, שהתפרסם בתקשורת, בניגוד לחוק הנוער, טיפול והשגחה, התפרסמו פרטים, אמנם לא כאלה שחושפים את השם של הנפגעת, אבל למעשה עושים הכל כדי שהחברה הסגורה שממנה המשפחה הגיעה תזהה, משפחה שמגיעה ממקום מאוד קטן, וכתוב שהסבא, שהוא עורך דין בעצמו אגב, שליווה נפגעי עבירה בעברו, פגע בנכדה, ומדייקים שהסבא הוא אבא של האימא. והילדה הזאת הולכת יום למחרת, היא ילדה בת 6 לבית ספר, והילדות אומרות לה, זה סבא שלך שאנס אותך? ואז הצורך הכי חשוב כרגע שלנו כמלווים למעשה, זה לפנות לתקשורת. זה להסיר את הפרסומים, או לפנות לדוברות של המשטרה שהוציאה את זה. ואם אני מתייחסת לשירי, ילדה בת 17 וחצי, שנפגעה על ידי בן זוג של אימא שלה, והיא פונה אלינו ואומרת, תראי, רק עכשיו בעצם אני מתחילה לעמוד על הרגליים והתחלתי טיפול במיטל, במרכז טיפולי, אבל יש לי גיוס בעצם, אני ממש מתגייסת אותו טוב, ואני רק בתחילת התהליך וכבר נקשרתי למטפלת ואני רוצה להתגייס, אבל הם לא דוחים לי את הגיוס. אני רק רוצה להשלים את התהליך הטיפולי שלי. והמהלך שלנו זה בכלל בזירה מול הצבא, ואני מתקשרת לצבא ואני אגיד להם, זאת החיילת הכי טובה שאתם יכולים לקבל, תיתנו לה הזדמנות, תדחו לה את הגיוס, מבלי לספר שהיא נפגעת עבירה. אבל בצורה מספיק יצירתית כדי להרחיב את ההזדמנויות. ודוחים את הגיוס והיא מתגייסת אחרי שהיא משלימה את התהליך הטיפולי שלה. ואם זה משפחה שאתה צריך לפנות לעמידר, כי משפחה שנתמכת ומקבל דירת עמידר, אבל האבא שפגע במשפחה עומד להשתחרר מהכלא, והם חייבים כרגע לעבור דירה לאזור אחר כדי שהוא לא יגלה אותם אחרי שהוא משתחרר. אז כל אלה, אני אומרת, זה טעימה לצרכים, אני אומרת, החוץ משפטיים, אבל ששזורים יחד, ואולי המחנה המשותף גם של הפאנל,
זה שבעצם ההליך הפלילי לא יכול לעמוד לבדו. ואני אגיד שבתוך השינוי הזה, השינוי של הגורמים המשתנים, הזירות המשתנות והצרכים המשתנים לאורך ציר הזמן, מחייבים למעשה שהדבר הקבוע היחיד שיש שם זה אולי המלווה. והיום אני אגיד שאנחנו, המדינה כבר פועלת במודל, כל מיני מודלים הוליסטיים ובמענים מולטי דיסציפלינריים. אנחנו רואים את מרכזי ההגנה שתחת קורת גג אחד, יושב שם בעצם חוקר ועובד סוציאלי וחוקר ילדים, וכולם נותנים את המענה בצורה מרוכזת בתחילת התהליך עם הגשת התלונה, ואנחנו מכירים את מוקד 105, את מאור, ששם גם תחת קורת גג אחד יושבים בעצם נציגות של משרד חינוך, רווחה, בריאות, כדי לתת מענה מרוכז. ומה שאני אומרת בהקשר שלנו זה שהמלווה האידיאלי הוא לא צריך להתפרס לגורמים שונים, אלא כל הייצוגים האלה צריכים להיות בתוכו. הוא צריך להיות גם וגם וגם וגם, ולמעשה הוא גם החיית שתופר את חליפת הליווי, והוא גם המשפטן שמנגיש תהליך המשפטי, והוא גם זה שעוזר במיצוי הזכויות ומוודא שהן באמת מתגשמות, והוא גם זה שנותן מעמד ותוקף וכל הנפגע. ואני אגיד שבאמת, צמנו לי את הזמן, עוד כמה אני... עוד 5, אוקיי. אני עם קשב וריכוז, אני לא רואה עוד. אז אני אגיד שבאמת לפני שנתיים, בצעד היסטורי ופורץ דרך, באמת עבר התיקון לחוק הסיוע המשפטי, והוא פורץ דרך בכל מיני בחינות. מהבחינה, נגיד, המרכזית, זה שאנחנו הקמנו את מרכז הליווי לפני 20 שנה, הקמנו מתוך אידיאל ומטרה עליונה, שיום יבוא, ואנחנו בעצם נעשה הפרטה הפוכה, נלאים את אותו מרכז הליווי למדינה, כי המדינה צריכה לקחת אחריות על נפגעי העבירה, וזה באמת בשורה גדולה. והוא פורץ דרך גם מהבחינה הזאת, שלמעשה שיתוף פעולה מדהים בין מגזר שלישי למעשה, בין גם האיגוד וגם המועצה לשלום הילד, עומדים בקשר ישיר ורציף לאורך הדרך עם הסיוע המשפטי, ומעבירים לפעמים באמת את הליווי מיד ליד, ובכלל מעבירים את גוף הידע הזה. אבל אני אגיד, והם עושים את זה בצורה מצוינת, אני חייבת לומר, וגם ההכשרות של הסיוע המשפטי לא מתרכזות אך ורק בכלים המשפטיים ובחוקים הספציפיים מהנגשת הזכויות, אלא גם באמת בהכשרות בין אישיות ורגשיות מתוך אותה הבנה הוליסטית. אבל אני אגיד שאולי המחוקק בעצמו הגביל את האופציה, בתיקון האחרון, הגביל את האופציה בלתת מענה הוליסטי, שהוא באמת מתיישב עם ציר הזמן וציר הצרכים המשתנים, מהבחינה הזאת שלמעשה השירות שניתן הוא כרגע רק החל מרגע כתב האישום, שלפעמים זה שנה, שנתיים ושלוש שנים אחרי הפגיעה עצמה או הגשת התלונה, ושם קורים המון דברים בעולים. וגם הוא הגביל בעצם את האוכלוסייה שיכולה לקבל את השירות לעבירות החמורות ביותר. אז אני אגיד, מהבחינה הזאת, המחוקק, אנחנו עדיין רגל בדלת, וכולם הזכירו לפניי באמת את דוח ברלינר, ואני אזכיר אותו גם הוא כי הוא... שתי דקות, אני אזכיר אותו גם, כי הוא בדיוק מתיישב על התפר הזה, כי דוח ועדת ברלינר אומר משהו מאוד מאוד חשוב, הוא מכיר בצורה חד משמעית בצורך בליווי הוליסטי לנפגעי עבירה. הוא אומר יש ליווי משפטי, ויש את הצורך בליווי סוציאלי, תמיכתי, נפשי לאורך כל הדרך. אני אגיד שבניגוד לדוח ברלינר, אני לא חושבת שזה צריך להינתן על ידי שני גופים שונים, אלא גוף אחד שמאבא את המעטפת שלו, ובאמצעות באמת מערכת ליווי נפשית, תמיכתית, אפשר לעשות את זה בצורה מצוינת גם דרך הסיוע המשפטי. אבל מהבחינה הזאת הוא נותן הנחכה ותוקף באמת לצרכים המשתנים ולצרכים הרחבים יותר של נפגע העבירה. ואני אגיד שאני אסיים באמת במשותף לפאנל הזה, שבעצם אחריי הולכים לדבר פה על צדק מאחה ועל הסליחה, ואני חושבת שאי אפשר לדבר על תחושת צדק ועל איחוי מבלי שרואים את הצרכים הסובייקטיביים של נפגע העבירה. מה חשוב לו? מהו צדק עבורו? מהו איחוי מבחינתו? ובלי זה, בלי ההקשבה, בלי ההנחכה, בלי הנראות של נפגע העבירה, אי אפשר בסופו של דבר להגיע, בטח לא להסתמך על התוצאות המשפטיות, שאני אומרת בסוגריים, אנחנו יודעים שרוב התיקים נסגרים והצדק לא בהכרח נעשה בדרך הזאת. ואני ממש אסיים, אני רק אגיד שבלכן אני חושבת שהפאנל שלנו צריך להיקרא הליכים משלימים ולא הליכים חלופיים, ואני אסכם בממש משהו אותנטי. אני שאלתי נפגעת עבירה שאני מלווה אותה 3 שנים, מה זה צדק עבורך? מה זה איחוי? מתי מגיעים לאיחוי מבחינתך? והיא כתבה לי ככה: צדק עבורי הוא לא לעבור את ההליך לבד. צדק עבורי זה מישהו שמשקף לי את כל האמת בפרצוף בלי לפחד מאיך אני אגיב.
צדק עבורי היא התחושה שיש מישהו לצדך תמיד, לא משנה מה יקרה ומה החליט לעשות. צדק עבורי זה מישהי שמחזיקה לי את היד ועוברת איתי יחד את כל הדרך הקשה והמפרכת הזאת. כי סבנו אנחנו נפגעי עבירה מהלבד, ומגיע לנו לא להיות יותר לבד. ליווי נפגע עבירה זה להיות אני, להשמיע את הקול שלי, זה ליווי ללא תנאי, זה לסייע לי לנשום ולהרים את הראש מעל המים. זה הליך משפטי וטיפול ועזרה עם הרווחה, ועמדת נפגע עבירה ושירות לאומי וקצבת ילד נטוש, זה החיים עצמם. ליווי זה גמילה מהקורבן שבי ומציאת הילדה שהייתי לפני שהוכנסתי להגדרת הנפגעת. צדק עבורי הוא בעיקר ביחד. ואני אגיד מהדברים האלה, שאני חושבת שהיא אמרה את זה בצורה הכי מדויקת שיש, ואני חושבת שיש גם איזשהו מסר בזה שאנחנו נותנים את המענה ההוליסטי, שאנחנו לא רואים אותם רק כנפגעים, רק כקורבן, רק כאלף או דלת של כתב אישום. אנחנו רואים אותם כילדים, כאורית ויובל ומור. והבשורה שלי והבקשה שלי זה שבאמת, אני חושבת שזה יום חשוב שכולנו, בהמשך לדוח ברלינר שיצא, נלך כל פעם צעד נוסף למען נפגעי עבירה ונראה אותם באמת כמכלול אחד. תודה. נעבור עכשיו לשלושת המרצות הבאות, שבאמת כולן תדברנה על הנושא של צדק מאחה. אבל לפני כן אני רוצה להעיר רק מה שהפנתה את תשומת ליבי כבוד הנשיאה בדימוס ויגוצקי מור, זכות היוצרים על הביטוי הזה של צדק מאחה לפרופסור אורי ינאי שיושב איתנו כאן. ובאמת המילה איחוי היא מתאימה יותר בהקשר הזה מאשר ריפוי, או כי באנגלית זה הילינג. אז באמת לא ידעתי, תודה רבה. בקליפת אגוז ובלי להיכנס לנעליים של המרצות המכובדות, אני אומר שצדק מאחה הוא שמה של גישה שמציעה באמת הסתכלות שונה על המעשה הפלילי ועל התגובה הראויה לו. היא מבקשת להתייחס יותר לפגיעות שגרמה ההתנהגות הפלילית ולעודד את הצדדים לעבור איזשהו תהליך של איחוי ושל ריפוי. היא מבוססת על עקרונות של גישור ועל הליכים של יישוב וסכסוכים בחברות מסורתיות. ההליך מכוון להכרה בנזק שנגרם, ליצירת אמפתיה ותחושת אחריות ולהכנת תוכנית איחוי מוסכמת ורצונית אשר מביאה בחשבון הן את תחושותיו של וצרכיו של הנפגע והן את אלו של הפוגע. ראשונת הדוברות בנושא הזה היא דוקטור טלי גל, שהיא תדבר על שיתופם של ילדים נפגעי עבירה בהליכי צדק מאחה, לקחים וחידושים. היא ראש בית הספר לקרימינולוגיה באוניברסיטת חיפה. היא חוקרת ומרצה בתחומים של צדק מאחה, זכויות ילדים, נפגעי עבירה ומשפט טיפולי. בשנים האחרונות מבצעת טלי מחקרי הערכה לתוכניות הטיה של תיקים פליליים מן ההליך הפלילי להליך חלופי בישראל, לרבות תוכנית הסדר מותנה, בתי משפט קהילתיים, צדק מאחה ועוד. טלי פרסמה ספרים ומאמרים רבים העוסקים בנושאים אלו בבימות מובילות בארץ ובעולם. טרם פנייתה לאקדמיה כיהנה כיועצת משפטית של המועצה לשלום הילד, שם הקימה את פרויקט הסיוע לילדים נפגעי עבירה בהליך הפלילי, והייתה חברה בקואליציה לקידום זכויות נפגעי עבירה, שהביאה לחקיקתו של חוק זכויות נפגעי עבירה. כתבה וערכה ספרים רבים בעברית ובאנגלית, ובין היתר, יחד עם פרופסור אורי ינאי, ערכה את הספר מפגיעה לאיחוי, צדק מאחה ושיח מאחה בישראל. בימים אלה מובילה טלי פרויקט של סליחה הדדית של ילדים שנפגעו מינית עם דוקטורנטים. טלי תדבר על לקחים וחידושים בתחום שיתופם של ילדים נפגעי עבירה בתהליכי צדק מאחה. היא תספר מה קרה ובעיקר מה לא קרה. מאז 2011 אז פרסמה את ספרה על ילדים נפגעי עבירה בצדק מאחה, ותצביע על נורות אדומות בתהליך הצדק המאחה במקרים בהם מעורבים ילדים נפגעי עבירה. תשמעו ממנה על תנופת עשייה שניכרת בשנתיים האחרונות באירופה בתחום זה, ובמקביל על מחקרים האמפיריים המועטים שכן נעשו בו, לרבות מחקר איכותני שלה בנושא עבירות הטרדה ופרסום פוגע בסייבר בין קטינים. לבסוף, טלי מציעה עקרונות מנחים לשילוב ילדים נפגעי עבירה בתהליכים של צדק מאחה. תודה רבה, בבקשה טלי. אני מתרגשת כי אני רואה פה אנשים מההיסטוריה שלי בתור עורכת דין והיועצת המשפטית במועצה לשלום הילד, אורלי,
לרה וגם אורי, שאני גם עובדת איתו היום, אבל להבדיל, כן? אוקיי, אז אני רוצה לדבר על ילדים נפגעי עבירה בצדק מאחה, ואני מתרגשת בגלל שהרצון שלי לחקור צדק מאחה הגיע מאותם נערים ונערות שעבדתי איתם במועצה לשלום הילד, כשהתחלתי בעצם את הפרויקט של ילדים נפגעי עבירה בהליך הפלילי, מתוך ההבנה שנערים ונערות רבים רוצים שישמעו אותם, בעצם בדיוק כמו שלירון אמרה, רוצים שישמעו אותם, ולפעמים ההליך הפלילי לא נותן את המענה הזה. אז אני אתחיל. אוקיי, אז ילדים נפגעי עבירה זה תחום שהוא כאוב והוא תופעה בינלאומית. אני בדקתי ומצאתי בדוח של ארגון הבריאות הבינלאומי שיצא ב-2019, מצאו ש-1.2 מיליארד ילדים דיווחו שהם סבלו מעבירות של פגיעה והתעללות ואלימות בשנה האחרונה. כן? 45% מהילדים, וזה יותר מזה, בגלל שאלה רק העבירות שהם סיפרו עליהם, אלה רק עבירות אלימות, כולל הזנחה והתעללות, אבל לא כולל עבירות רכוש, עבירות אחרות, עבירות סייבר וכולי. ילדים נפגעים, זו הקבוצה הכי פגיעה שיש בקרב האוכלוסייה. אז זה הדבר הראשון. ומצד שני, כמו שכבר אמרו פה, לילדים עוד יותר, הנגישות של הצדק היא נגישות מאוד בעייתית. הרבה פעמים אנחנו מכניסים כולנו, מבוגרים בכל התחומים, מכניסים אוכלוסיות למשבצות. והמשבצת שמכניסים אותה אליה ילדים היא המשבצת של פגיעים. ואם הם פגיעים, אנחנו רוצים לגונן עליהם. ואם אנחנו רוצים לגונן אותם, נרחיק אותם מההליך הפלילי. לא ניתן להם לדבר, לא ניתן להם להישמע. למה? כי זה קשה, וזה באמת קשה. ואפילו זה יכול להיות טראומטי, וזה באמת יכול להיות טראומטי, ויש גם נזקים שקורים בגלל עירוב של ילדים. ועדיין, התוצאה היא שבסוף, לא רק שהם נפגעו, אלא גם הם עוברים בעצם קורבנות נוספת בזה שמדירים אותם מההליך הפלילי, על כל שלל בעיותיו האחרות שגם פוגעות במבוגרים, נפגעי עבירה, מבוגרים ומבוגרות שדובר עליהם היום. כמובן שיש אינטרס ציבורי מאוד מאוד רחב שנותן איזשהו מענה, ומאחר שלא תמיד ניתן מענה בהליך הפלילי, עולה השאלה, מה עושים? ואז אנחנו מגיעים לצדק מאחה, כאשר בעצם אנחנו יודעים כבר היום, אני בכל זאת אפתח את זה, כדי, רואים אותי? כן. מגיעים למענה של צדק מאחה, כאשר היום כבר יש מספיק נתונים בכל העולם, כבר יש 30 שנה של מחקר בצדק מאחה, שצדק מאחה עובד. כאשר עושים הליכים של צדק מאחה, מפגשים בטוחים עם הכנה לפניהם, בין פוגע לבין נפגע, עם אנשים שתומכים בהם, מצד אחד אנשי התמיכה של הפוגע, מצד שני אנשי התמיכה של הנפגע, מסביב נציגי קהילה, בחסות הנחיה שהיא מקצועית, עם הכשרה טובה וכולי, לרוב עם נציגות של המדינה, התוצאה היא תוצאה טובה. מחקרים מראים באופן עקבי שמפגשים כאלה כאשר הם נעשים באופן ישיר בין פוגע ונפגע, הם מביאים לירידה של העבריינות החוזרת, הם מביאים לשיפור במצב הרגשי והנפשי של נפגעים, גם של פוגעים אגב, והם מביאים לסביעות רצון גבוהה, מביאים בעצם לתוצאות שהן win-win. אז יש את המחקרים האלה בכל העולם, ולמרות זאת, בעצם אנחנו רואים שכמעט ולא נעשה שימוש בצדק מאחה, במקרים שבהם הנפגעים הם ילדים. ומה שאני רוצה לדבר זה על הדברים שכן נעשו, המעט שנעשה כן בעולם, וגם על המחקר שהוא עוד יותר מועט. תגידו לי אם אני צריכה לעצור לטובת, בסדר, אוקיי. אז אני רוצה להראות ככה על מעט הידע הקיים באמת. אם מדובר ב, או אני אגיד ככה, ברוב המקרים כאשר כן יש ילדים נפגעי עבירה בצדק מאחה, אלה המקרים של עבריינות נוער. עמותת קדם מפעילה עבור שירות המבחן לנוער מאז שנת 2000, ובשנים האחרונות גם קדם, קבוצת דיון משפחתית וגם היוועדות פוגע נפגע, בפיקוח המדינה, בפיקוח שירות המבחן לנוער, במעורבות המשטרה וכולי, יש להם הרבה מאוד ניסיון ויש שם הרבה מאוד נערים ונערות שביצעו עבירות. הרבה פעמים הנפגעים שלהם, באופן טבעי הם, אתם יכולים לנחש, קטינים, כן? אבל ההתמקדות, המוקד, גם בישראל וגם בעולם, זה מה קורה לאותם נערים פוגעים. מדובר גם בפרקטיקה, כלומר מה קורה להם השיקום של הנערים הפוגעים, שאינני מזלזלת בחשיבות, אני באה מתחום של זכויות ילדים, זה מאוד חשוב, אבל שוכחים את, את ההתמקדות בנפגעים לפעמים, ובעיקר במחקר כמעט ולא שמים לב למה קורה לילדים נפגעי עבירה בהליכים כאלה. בעבריינות בגירים גם, רוב המחקרים בעולם נפגעים,
מדברים על רצידיביזם, וכאשר יש מחקרים של קורבנות שמדברים, מה שהזכרתי קודם, על ירידה בפוסט טראומה למשל, על עלייה בסביעות הרצון, בכלל תחושה של סביעות רצון כללית מההליך, ותחושה שנעשה צדק והליך הוגן, המחקרים האלה שנעשו בעולם התייחסו לנפגעים בכלל, בלי שום הפרדה, ולא מצאתי מעולם הפרדה בין ילדים למבוגרים הנפגעים. זה חסר, כמובן, יש פה פער מחקרי. אז אמרתי כבר שהדרייב שלי הגיע מזה שהייתי עורכת דין במועצה לשלום הילד, ואמרתי צריך לחפש, אני חייבת לחפש עוד משהו, וצדק מאחר נראה לי כמו משהו מספיק מאתגר ומספיק מורכב כדי לעשות בו. גם התחלתי קצת בתואר השני בארצות הברית ובסוף דוקטורט באוסטרליה על זה, והתוצאה הייתה כבר שנים אחרי שחזרתי ספר שחשבתי וואו, זהו, כתבתי ספר, הכל ישתנה, ויעשו צדק מאחר עם ילדים נפגעי עבירה, ויהיה פוקוס על ילדים נפגעי עבירה. אני חושבת שיש פה עוד אנשים בעולם שכתבו דוקטורט וחשבו שהעולם משתנה. זה חוויה מלמדת, מאלפת. העולם לא משתנה. החמישה אנשים שקראו את הספר בפונט הקטן אולי השתכנעו, אבל זה לא עזר. ואני עדיין נמצאת ומדברת וחוקרת וכולי, אבל אני רוצה לעשות איזשהו אישור ככה ולראות מה קיים בכל זאת ככה בעולם מבחינת המחקר. אז אחרי כמו שרמזתי, עשיתי את הדוקטורט באוסטרליה, אצל ג'ון ברייתווייט, אחד המובילים בתחום של צדק מאחה. אני עשיתי יחד עם שותפי שומרון מויאל, עשינו מחקר בעצם שניוני, כלומר לקחנו את הנתונים שנעשו באוסטרליה, המחקר הכי גדול בעצם שחקר צדק מאחה, ובדקנו משם כמה מהנפגעים היו ילדים, ומה שמצאנו שבמיעוט שבהם השתתפו ילדים הם לא הראו את התוצאות הטובות שהראו המבוגרים. זאת אומרת, וזה המחקר היחיד שנעשה שבודד ילדים נפגעי עבירה משאר נפגעי עבירה, והתוצאות הן שונות ומאכזבות. מה שמניף לנו דגל אדום, צדק מאחה כאשר הוא מופעל באופן רחב על כל האוכלוסייה, ללא התאמות מיוחדות לילדים, לא עובד. זה לא מפתיע, אבל צריך את הממצא הזה. ונעשו עוד סקירות שאני לא אתעכב עליהן עכשיו, שכולן בעצם, התוצאות שלהן היא, נעשה מעט מאוד, אין התמקדות, אין למידה מיוחדת, צריך יותר למידה ייחודית וממוקדת בילדים נפגעי עבירה. תחום אחר שבו אני עוסקת במחקר ובעצם מאוד מלמד על התחום של צדק מאחה, זה הצורך של ילדים בשליטה. אנחנו כל הזמן, כמו שאמרתי קודם, מדירים ילדים, אבל בעצם הצורך של ילדים להרגיש שהם יכולים להיות שותפים הוא משהו מאוד חזק. אז אחד הממצאים שמצאתי זה שהשתתפות היא רצף, תראו איזה יופי, את זה אני רוצה להספיק. כן, השתתפות היא רצף. ילדים, יש ילדים, אני מכירה אצלי בבית, יש שתי דוגמאות קיצוניות. יש ילדים שרוצים רק שיעזבו אותם במנוחה, כן? אבל לשאול אותם אם הם רוצים או לא רוצים. לעומת זאת, יש ילדים שרוצים שישמע קולם ורוצים לעשות את זה, אבל שימו לב, הם לא לבד. מערכות היחסים, בכל מקרה, הרצון הוא שזה יהיה ביחד עם אחרים, בתמיכה. ההשתתפות הוא תהליך בין אישי, הבאתי, אני רוצה שככה ניתן דגש לפרויקט של הסיוע המשפטי של ליווי וסיוע לילדים נפגעי עבירה בסיוע המשפטי. החשיבות של מערכת יחסים שהיא נמשכת, של אדם אחד שמכיר, כמו שעושים המועצה לשלום הילד, וכמו שעכשיו לאט לאט זה הופך להיות יותר ממוסד על ידי המדינה, של אדם אחד שמכיר את הילד, שזוכר אותו, שמכיר מתי יום ההולדת שלו ויודע איפה הוא רוצה להיפגש, ומכיר אותו כמכלול, את התחביבים שלו ואת החוזקות שלו, ולא רק את זה שהוא נפגע עבירה. זה מאוד מאוד חשוב. אני מאוד אוהבת את המושג פיגומים, שבכלל מגיע מהספרות של זכויות ילדים ושיתוף ילדים. ילדים צריכים, ככל שהם מתפתחים, הרי ילדות זה מ-0 עד 18, כן? וזה לא עושה צדק עם ילדים כשאני אומרת ילדים וכוללת את כל הגילאים האלה. בעצם הרעיון הוא שככל שילדים גדלים, אנחנו מתחילים איזשהו קישור חדש שלהם בהרבה מאוד עזרה מסביב. וככל שהם מתאמנים יותר ומיומנים יותר בקישור הזה, אנחנו יכולים להוריד את הפיגומים מסביב. כך גם בהשתתפות, בהליך פלילי, בהליך של צדק מאחה. הם צריכים הרבה מאוד עזרה, אבל לפעמים בהדרגה אפשר להוריד את העזרה הזאת ולתת להם להיות בחזית. זה דבר שמשרת את הצורך שלהם בשליטה. וכמובן הסוף, התוצאה היא לראות ילדים כשותפים, צעירים, חסרי ניסיון, תלויים באחרים, עם כל מיני צרכים להתאמות וכולי, אבל הם שותפים, וזה דבר שרואים שוב ושוב בספרות, בכל העולם אגב, שזאת התפיסה שמאפשרת לילדים באמת להשמיע את קולם. אני רוצה לספר לכם על מחקר אחד שנעשה אצלנו בבית הספר לקרימינולוגיה, של דוקטור יונתן פיאמנטה, שראיין ילדים נפגעי עבירה, בני נוער, שנפגעו בעבירות מין, וראיין אותם על ההליך הפלילי. זה בעצם מחקר יחיד בעולם שהתבסס על רעיונות עומק, רעיונות מאוד מאוד מפורטים עם בני נוער נפגעי עבירות מין, וראיין אותם על ההליך הפלילי. כמובן אני לא אספר על הכל, יונתן מרצה בהרבה מקומות, ופה זה
הוא לא יכל היום להגיע, אבל רציתי בכל זאת, המחקר שלו כל כך חשוב. הוא מצא שברעיונות בני הנוער דיברו על כל מיני רמות שונות של מעורבות, ורמות שונות של חשיפה, ורמות שונות של שיתוף פעולה עם המערכת. אפילו באותו רעיון לפעמים אותם בני נוער אמרו כך פעם אחת וכך פעם אחרת. זאת אומרת, הייתה הרבה מאוד זוזה על רצף. אבל מצד שני, לאורך כל הרעיונות, הוא מצא את הציר האיכותי הזה של מאפיינים שהופכים את ההליך למיטיב עבור נפגעי עבירה, ילדים ובני נוער. ואלה הדברים. הליך שהוא מותאם אישית לפי הצרכים של, אותה נער או אותו נערה, אותה נערה או אותו נער. צפוי מראש שהם ידעו כמה שיותר, לתת להם כמה שיותר הסבר ותיאור פיזי ושל זכויות, ומכל המובנים שיוכלו כמה שיותר להכין את עצמם רגשית, זה גם סוג של שליטה. בתוך קשר בין אישי, שיהיה בן אדם אחד שמלווה אותם לאורך כל הדרך. בשיתוף של הנפגע, שוב, בשיתוף כשהשותפות היא רצף בכל מיני רמות, והדבר האחרון כמובן הוא ביטחון. הדברים האלה עלו באופן ברור אצל כל המרואיינים, בצורות שונות, בסוגים שונים, אבל זה היה קול מאוד מאוד ברור. והמחקר האחרון שאני רוצה לספר עליו הוא מחקר שאני עושה ממש עכשיו, על ילדים ונוער שנפגעו בעבירות סייבר על ידי בני נוער אחר ועברו תהליך של צדק מאחה. הגעתי ראיינתי בעצם מנחות של עמותת קדם, ותודה לעמותת קדם, ילדים ונוער, וגם קולגה שלי שראיינה מתאמים, מנחים בבלגיה, שביצעו את אותם הליכים של צדק מאחה בעבירות סייבר עם בני נוער בבלגיה. ואין לי זמן כמובן, אני רק מביאה את זה כדוגמה, אבל רציתי ככה להראות בנקודות את הדברים שעלו. קודם כל, עבירות סייבר קורות כל הזמן, ורק חלקן בעצם מגיעות לרמה המשטרתית כשיש תלונה. מדובר על הפצת תמונות וסרטונים וסחיטה ודברים פליליים קשים שיכולים להרוס חיים של נערה. כן? או נער, הרוב זה נערות, לפחות אלה שהגיעו. אני ראיתי מהרעיונות האלה שמאוד חשוב המפגש הישיר. במפגש הישיר קורים דברים שאין להם תחליף, שלא יכולים אפילו בחלופת מכתבים שקורית, בבלגיה זה מאוד מקובל שמחליפים מכתבים, שהם גם משמעותיים, אבל כשיש מפגש ישיר קורה שינוי אמיתי בין הצדדים. לא תמיד זה אפשרי, לא תמיד הצדדים רוצים, וגם את זה ראיתי שהרבה פעמים יש היגיון פנימי בחוסר הרצון להיפגש. צריך להכיר גם את זה וגם את זה. אני רוצה לסיים, אתם יכולתם לקרוא את זה. יש באירופה עכשיו התעוררות, יש victim directive חדש, אני לא יודעת אם מישהו יזכיר אותו, שאומר בעצם חוץ מכל מיני דברים אחרים צריך גם לספק צדק מאחה בטוח לנפגעי עבירה, ומי שלא מקיים את הדירקטיב הזה, זה מסמך של ה-EU, בעצם יש סנקציות, כן? יש סנקציות בניגוד לחוק זכויות נפגעי עבירה ישראליות. אין לי זמן לדבר על הכללים, תקראו. תודה רבה. תודה רבה. דוקטור עורך דין כרמית קלר חלמיש, היא תדבר על שילוב הליכים של צדק מאחה עם התהליך הפלילי במקרים של פגיעה מינית, האם בשלו התנאים. כרמית היא ראש תחום מחקר באיגוד מרכזי הסיוע לנפגעי ולנפגעות תקיפה מינית. כרמית עוסקת בליווי וסיוע לנפגעי תקיפה מינית ב-15 השנים האחרונות. הרבה פעמים הוזכרו פה 15 השנים האחרונות, כמובן שזה מאז שנכנס לתוקפו המלא חוק זכויות נפגעי עבירה. חלק מהתפקיד שלה באיגוד מרכזי הסיוע מיוחד לפיתוח והנגשה של מענים נוספים על ההליך הפלילי שיענו על הצרכים של נפגעי תקיפה מינית. עבודת הדוקטורט של כרמית עוסקת בתהליכים של צדק מאחה שהתקיימו בעקבות פגיעה מינית במשפחה. כרמית תתהה בהרצאתה כאן האם בשלו התנאים לשילוב תהליכי צדק מאחה עם ההליך הפלילי, בעיקר כמענה חלופי בפגיעות מיניות. דבריה התמקדו לא בהיבט של הצורך, למה צריך, כי נראה שזה כבר מובן ומוסכם על כולם, אלא בהיבט המעשי, איך לעשות את זה, ובעיקר, איך לעשות את זה נכון. אני רוצה להגיד שמכל העיסוקים שאני עושה, שתארה אותם רותי בקצרה כי הכרחתי אותה, חוץ מלהיות אימא, אני חושבת שהדבר הכי משמעותי זה באמת לפגוש נפגעות ולדבר איתם. הזכות הזאת לסייע, לפגוש מישהי ולקדם אותה צעד אחד קדימה, שגם לירון דיברה עליה הרבה, היא בעיניי הזכות האמיתית. עלה. ואני באמת רוצה להתחיל עם איזושהי שיחה שקיימתי השבוע עם מישהי, ולתאר לכם אותה, ואחרי זה אני אשתמש בזה גם בהרצאה. ככה אני צריכה להקריא? זה מאתגר, אבל יש אותה גם פה. לפני כמה שנים, כשהייתי בת 16 וקצת, ההורים של החברה הכי טובה שלי נסעו לסופש. קבענו מראש שאני אשנה אצלה ונזמין חברים, מה שנקרא אצלנו בית ריק.
ובאמת באו חברים, ראינו סרט, שתינו קצת, לא בהגזמה. היה ממש נחמד. נרדמנו כולם בסלון ממש מאוחר. בשלב מסוים התעוררתי כשילד אחד שוכב מעליי ועושה תנועות. תנועות יודע של מה? למעלה ולמטה. קפאתי. הגוף שלי פשוט לא הגיב. לקח לי כמה שניות להבין מה קורה בכלל, ואז כל מה שרציתי היה להקיא את עצמי החוצה, ובאותו זמן גם לא להיות בכלל. סיטואציה הייתה נוראית, ונשארתי קפואה בלי לזוז עם עיניים עצומות. ואז זה נגמר, והוא סוף סוף זז ממני. קמתי והלכתי לשירותים. הקיתי בטירוף עם דמעות בעיניים. שטפתי פנים והתקשרתי לאימא שהגיעה מיד לקחת אותי. נכנסתי לאוטו וסיפרתי לה מה קרה, והיא אמרה שאנחנו חייבות לנסוע מיד למשטרה. הגענו לשם לפנות בוקר, פגשנו את השוטר וסיפרתי לו הכל. זה היה נורא. אחרי שנתיים וכל מיני עניינים בדרך, קיבלתי הודעה שלא יגישו לו כתב אישום. אני רק רציתי שהוא יבין מה קרה לי, מה לא היה בסדר במה שהוא עשה, ושכל החברים האחרים שאמרו לי, מה את עושה מזה סיפור, כולה שכב עלייך קצת, ישמעו אותי ויבינו שזה הפך לי את החיים. סליחה, אני גם אחרי מחלה. אז באמת כשדיברתי איתה ושאלתי אותה מה חשוב לה, מה היא הייתה רוצה שיקרה, היא אמרה שחשוב לה שהוא יבין מה קרה, ושגם כל החברים מסביב שאמרו לה, הנה, גם המשטרה לא חשבה שיש פה משהו, כי עובדה שלא עשו עם זה כלום, יבינו שהדבר הזה היה מאוד מאוד משמעותי עבורה. ולכן בחרתי לדבר היום, לא לכן, בלי קשר, הדבר הזה מדגים קצת, כאילו, הנערה הזאת, שהיא כבר לא הנערה היום, בעצם בלי לדעת מה זה צדק מאחה, תארה את הרכיבים של צדק מאחה, שמאפשרות לנהל שיח עם האדם שפגע בך, ועם אנשים נוספים שהיו מסביב. אני חושבת שביחד עם חברות שנמצאות פה, פני לייסט שהקימה את קואליציית בצדק, שהפכה תוכנית לאורך הזמן, רבקה, בתמי, אנחנו מדברות קרוב לעשר שנים על הצורך בצדק מאחה, ועל למה צדק מאחה בפגיעות מיניות. ואני בתחושה, ואולי אני חיה באיזושהי בועה של עצמי, שההבנה הזאת כבר מחלחלת וקיימת פה. וגם נטלי אחריה תדבר על מחקר המשך שהיא עשתה, שבעצם הנחת הבסיס שלו, תודה, היא למה שצדק מאחה בפגיעות מיניות הוא חשוב ושיש לו הרבה מאוד יתרונות. ובעצם מה שאני רוצה לנסות ולדבר היום זה איך. איך אנחנו נעשה את זה? דוח ועדת ברלינר שפורסם ביום ראשון שעבר בעצם הציף וכתב במידה רבה גם על צדק מאחה, אבל בעיניי לא כתב בדיוק איך יהיו תהליכי צדק מאחה בפגיעות מיניות, רק שם את הרעיון שם. ואני רוצה שננסה לחשוב ביחד על איך, יש לי אתגר מאוד גדול, כי יש לי בערך 7 דקות לדבר על איך, אז אנחנו ננסה. חברנו פרופסור אורי ענאי אמר בהרצאה לפני כמה שנים, שאם רוצים להגיע לאיזשהו מקום, צריך לשים את הכתובת שלו בווייז. אתה זוכר את זה? אז לקחתי את ה... השאלתי ממנו את הרעיון של הווייז. אנחנו שמים כתובת בווייז, שאנחנו, גם כשאנחנו נוסעים למקום שאנחנו כבר מכירים, כדי לדעת מה הדרך הכי טובה להגיע לשם. גם אני היום בבוקר, כדי לצלוח את הפקקים בדרך לפה, שמתי את הכתובת בווייז. הגעתי למקום הלא נכון, דרך אגב, לקמפוס השני, אבל לא משנה, בכל מקרה שמתי כתובת בווייז. אז אני רוצה לעבור לשיח מלמה לאיך, ולנסות לעשות את זה איתכם מאוד מהר, ולחשוב איך אנחנו בעצם משלבות תהליכי צדק מאחה בתוך הליכים קיימים. אז למה? אני מתייחס לנקודת המבט של נפגעות, 1 מתוך 3, 1 מתוך 6 גברים נפגעי תקיפה מינית. זו מצגת מאוד משוכללת. שיעור הנפגעים שפונים למשטרה, במחקר אחד מצוין 6%, במחקר אחר 15%, אני אלארג' אתכם היום ונלך על 15% מתוך הנפגעים שפונים למשטרה. מתוכם 83% מהתיקים נסגרים, זאת אומרת ש-17% מהתיקים מוגשים בהם כתבי אישום. ואז אנחנו נשארים עם זה, עם מה שאני קוראת לו האפיק הפלילי הצר, עם הסלייס הדק הזה, שאלה נפגעות שנמצאות בתוך ההליך הפלילי. כבוד השופטת שדיברה לפניי דיברה מאוד יפה, אבל שוב, כל ההליכים הפליליים וההתנהלות עם נפגעים ונפגעות בתוכם רלוונטית בעיניי ל-17%, לא 17, ל-2% מהנפגעות. אני מחזירה אתכם לדברים של הנערה בהתחלה. היא גם מחוץ להליך הפלילי, כי התיק שלה נסגר ולא הוגש בו כתב אישום, וגם הדברים שהיא ביקשה שיקרו, אני לא בטוחה שהיו קורים בתוך ההליך הפלילי. שהאדם שפגע בה יבין מה קרה לה, שהחברים שהיו שם יבינו מה קרה ושזה לא סתם איזה משהו קטן ותתקדמי הלאה בחיים. צרכים של נפגעים ונפגעות, הצורך המשמעותי ביותר ואני אמשיך הלאה מפאת קוצר הזמן, זה הכרה מהאדם שפגע בי ומהסביבה, השמעת קול, החזרת שליטה, אמרו אותם לפניי. וגם על זה אני אדלג, שצדק מאחה שיכול לאפשר צמיחה, החלמה, להתאים את התהליך בעצם הצרכים של הנפגעות.
שכמובן חשוב להגיד ולשים פה שהרעיון הוא לא לבטל את ההליך הפלילי, אלא לפתח מענים נוספים שהם לא חלופיים, הם נוספים למי שרוצה משהו אחר שהוא לא הליך פלילי או לא יכול. אז אני מדייקת על צדק מאחר, ואיך הגענו לאיך אנחנו בעצם עושים את זה. על צדק מאחר יכול להוות אפיק לפנייה למי שלא פונה להליכים פליליים. למי שזה לא רלוונטי מבחינתו, או מבחינת התיישנות, וואו, או שלא מעוניינת בזה בכלל. מה? סליחה? להתקרב? להעלות על זה? למשל, נפגעת שסיפרה לי לפני כמה זמן שבן דוד שלה פגע בה כשהם היו ילדים בבית של סבתא, ואני שואלת מה את רוצה היום, אז היא לא תלך למשטרה, מבחינתה המשטרה לא רלוונטית, היא רוצה שאימא שלה תבין מה קרה שם, ואימא שלא תבין מה קרה שם, היא רוצה לדבר איתו, היא רוצה שבני המשפחה יבינו. יש נפגעות שמבחינתה מההליך הפלילי הוא בכלל לא אופציה מלכתחילה, וגם לכאלה אנחנו צריכות לאפשר צדק מאחר. לאחר הגשת תלונה, לפעמים מגיעה תלונה למשטרה שאמורה להיראות למי שנמצא שם ככזאת שמתאימה יותר לצדק מאחר, ולכן אפשר להעביר אותה לאפיק הזה שהוא מתאים יותר. אחרי הגשת כתב אישום, כשבעצם ההליך הפלילי הוא בעצם נמצא ברקע, ובמידה ותהליך הצדק המאחר לא צולח, התיק הזה יחזור להליך הפלילי, ויש כאלה מודלים שעובדים בעולם, באירופה. אחרי סיום ההליך הפלילי, במהלך ריצוי עונש, פוגע שיושב בכלא בעצם, והנפגעת מעוניינת לדבר איתו ולנהל איתו שיח. כמובן לקראת חזרתו של הפוגע לקהילה, בעצם פוגעים מינית משתחררים היום לקהילה, בלי שום תהליך מתווך בינם לבין המשפחה, שהרבה פעמים יצאו ממנה הנפגעת שנמצאת בתוך המשפחה, הם פשוט יום אחד מגיעים חזרה לאותה סביבה, ואף אחד לא עושה איזשהו תהליך שמערב את הנפגעת ומסייע לא לחזור לקהילה. גם אחרי שחרורו של הפוגע, כשהוא כבר חזר לקהילה והנפגעת, מה? וואו. טוב, זהו, סיימתי, ביי. טוב. תנאים הכרחיים לקיום תהליכי צדק מאחר, כמובן הנאה, הסכמה או רצוניות של הנפגעת. אנחנו מאמינות שנפגעות צריכות להניע הרבה פעמים את התהליך הזה. גם פוגעים יכולים להניע אותו, אבל אז צריך לראות איך מתנהלים אל מול הנפגעת. ושוב, אין לי זמן לדבר על זה. הכרה באחריות של הפוגע, כדי להיכנס לתהליך צדק מאחר, פוגע חייב להכיר באחריות שלו למעשה שהוא עשה. נכונות של שני הצדים להיכנס לתהליך. והתאמה שלהם להיכנס לתהליך, ובעצם כל התנאים האלה הם מייצרים איזושהי מגבלה, זאת אומרת זה לא תהליך שפתוח לכל, וגם את זה כשמכניסים אותו לתוך המערכת צריך לקחת בחשבון. אוקיי, הגעתי לשקף האחרון, במרוץ נגד הזמן, כן, עכשיו יהיה לי זמן לדבר. בעצם ניסיתי לייצר איזשהו שקף שעבדתי עליו הרבה מאוד, כי מצגות זה לא המומחיות שלי, שבו ניסיתי לייצר איזשהו גרף, יש לנו את הפגיעה, ואחרי זה את ההחלטה לפעול. ההחלטה לפעול אחרי פגיעה יכולה לקחת לפעמים גם הרבה מאוד שנים. אני לא זוכרת את הנתון, אבל רוב הנפגעות פונות בחלוף 10 שנים או יותר בכלל לעשות משהו מהפגיעה שהן עברו. הרבה פעמים לוקח להן הרבה זמן לשיים שבכלל הם עברו פגיעה מינית ולהחליט לפעול. ולפעמים כשחולף הרבה מאוד זמן, אז גם ההליך הפלילי הוא בכלל לא רלוונטי. אבל פה יש את הנקודה שבה היא מגישה תלונה, שכמובן לפני אפשר צדק מאחר, אחרי אפשר צדק מאחר. כתב אישום או סגירת התיק, ושוב צדק מאחר. בקיצור, כפי שאתם יכולים לראות, וכמו שאמרתי קודם, יש פה הרבה מאוד אפשרויות לקיים תהליך צדק מאחר בתוך המערכת. ואז השאלה היא באמת, כדי ללכת לשלב הבא, מה בעצם, איך אנחנו מיישמים את זה בתוך המערכת? מה הצעדים שצריך לקרות כדי שהאפשרות הזאת תהיה פתוחה לכל מי שרוצה, ולא רק למי שיכול לשלם על זה, ולא עמותות או יוזמות פרטיות, אלא באמת משהו שקיים בתוך המערכת, ויהיה פתוח לכלל הנפגעות. זהו, הצלחתי לפני הזמן ולפני הקול שלי. אנחנו עוברים אל המרצה האחרונה שלנו היום, גברת נטלי הדר, שהיא נושא הרצאה שלה ביני לבינו ובינינו, מקומה של הסליחה בתהליכי צדק מאחר, במקרים של פגיעה מינית. נטלי סיימה בימים אלה תואר שני מחקרי בהצטיינות בבית הספר לקרימינולוגיה באוניברסיטת חיפה. היא תציג את התזה שלה שעסקה במקומה של הסליחה הדיאלוגית בתהליכי צדק המאחה במקרים של פגיעה מינית בהנחייתה של ראש בית הספר לקרימינולוגיה ששמענו אותה כאן קודם, דוקטור טלי גל. לצורך המחקר, נטלי ראינה 10 נפגעות פגיעה מינית שיזמו מפגש עם מי שפגע בהם, והיא בנתה לראשונה מודל ייחודי וחדשני בארץ ובעולם המתאר באופן מפורט את הדינמיקה בתהליכי צדק המאחה הנובעים מפגיעות מיניות המאפשרת את הופעתה של הסליחה הדיאלוגית.
הבנת נקודת המבט של הנפגעות לגבי ההטבה במצבן וההתקדמות בשלבי ההחלמה שלהן, יכולה להדגים ולהדגיש את כוחם המרפא של תהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית כתהליך חלופי, או כמו ששמענו קודם, משלים להליך הפלילי. ההרצאה היום מבוססת על התזה שלי שעוסקת במקומה של הסליחה בתהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית. גם אני מברכת על המלצות ועדת ברלינר בנוגע לקידום ופיתוח תהליכי צדק מאחה בעבירות מין, ואני מקווה שהמלצות אלה ייושמו במהרה. דבר ראשון וקודם כל, אני רוצה להודות מעומק הלב למשתתפות המחקר, נפגעות פגיעה מינית שהשתתפו בתהליכי צדק מאחה, על הזכות הגדולה שנתנו לי להשמיע את קולן. אחת ממשתתפות המחקר היא יעל. יעל נפגעה במשך שנים על ידי בן דודה. יעל נושאת במשך שנים את הכאב לבדה. היא מחפשת דרך להקל על הכאב שלה. היא מנסה לדבר על הפגיעה עם חברים, היא מנסה ללכת לטיפולים נפשיים שונים, היא אפילו יוזמת מפגש עם הפוגע בבית קפה. אף אחד מהמענים האלה לא נותן לה מענה לכאב שלה. אף אחד מהמענים לא מקל מעט על הכאב שלה. יעל שומעת במקרה בהרצאה על תהליך הצדק המאחה ומחליטה לפעול. כרמית וטלי פירטו באופן רחב על תהליך הצדק המאחה. אני אספר על האופן המעשי, על הצד המעשי, מה קורה בתהליך הצדק המאחה. התהליך הצדק המאחה הוא תהליך רצוני, המתחיל בסדרה של מפגשי הכנה. טוב, אני משתדלת לגבוהה. אוקיי. אז תהליך הצדק המאחה הוא תהליך רצוני המתחיל, שומעים? המתחיל בסדרה של מפגשי הכנה שבהם המנחות נפגשות בנפרד עם מי שהושפעו מהפגיעה. ובו הן מוודאות את ההתאמה והבשלות שלהם לתהליך. בין היתר הן מוודאות את לקיחת האחריות של הפוגע על הפגיעה. כאשר כל הצדדים מוכנים, מתקיים דיאלוג מכבד ומשתף על הפגיעה והשלכותיה, ובסופו מגיעים להסכמה לגבי האופן שבו ניתן להחלים מהפגיעה. התקשורת הבין אישית ועוצמת הרגשות הגבוהה בתהליך יוצרת דינמיקה. אוקיי, עכשיו יותר טוב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו, כאשר כל הצדדים מוכנים, מתקיים דיאלוג מכבד ומשתף על הפגיעה והשלכותיה, ובסופו מגיעים להסכמה לגבי האופן שבו ניתן להחלים מהפגיעה. התקשורת הבין אישית ועוצמת הרגשות בתהליך יוצרת דינמיקה המקדמת את מציאת הדרכים לאיחוי הפגיעה, ולעיתים אף לסליחה הדיאלוגית. השימוש בתהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית שנוי במחלוקת. המחלוקת עוסקת בעיקר בסביב השאלה האם ראוי לוותר על האנישה במקרה חמור כפגיעה מינית, והאם הגישה המאחה יכולה לספק הגנה לנפגעות מפני פגיעה חוזרת אפשרית בתהליך. בשנים האחרונות גוברת הנטייה להכיר בתהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית כתהליכים העשויים לספק מענה לצרכיהן של נפגעות פגיעה מינית. הם עשויים לספק מענה לצרכים הייחודיים שלהם, כמו שכרמית תיארה כאן. התנופה העיקרית היא פרי יוזמתן של הנפגעות שמחפשות מענים שיהיו צודקים עבורן. בדרך כלל, במחקרים מגדירים סליחה במה שהיא לא. הסליחה לא כוללת העלמת עין או הצדקה של הפגיעה. היא לא שכחה או הכחשה של הפגיעה. סליחה היא תהליך, וראשיתו בהכרה של הנפגעת בכך שחוותה פגיעה בין אישית. החוקרים אינם מסכימים לגבי מספר היבטים בהגדרת הסליחה. מחלוקת אחת עוסקת בשאלה האם סליחה מבוססת על שינויים רגשיים או מחשבתיים או מוטיביציונים או התנהגותיים, או בעצם על שילובים בינם. מחלוקת נוספת ממוקדת ברגשות. האם בסליחה יש הפחתה של רגשות שליליים או ניטרול של רגשות שליליים, או אפילו הופעה של רגשות חיוביים. מחלוקת שלישית עוסקת בשאלה האם הסליחה היא תהליך אישי פנימי
של הנפגעת, או שהיא מחייבת אינטראקציה בין הפוגע לנפגעת. תהליך הצדק המאחה מקדם את האפשרות לסליחה דיאלוגית משתמעת, המומשגת כסליחה סמויה, המתקיימת מתחת לפני השטח בתהליך ברקע. לסליחה עשויה להיות תרומה עצומה לרווחתה הנפשית של הנפגעת. הפרדוקס העיקרי המתקיים בין שני המושגים, סליחה וצדק מאחה, הוא הפרדוקס של הלא מדובר או המושתק. מצד אחד, לא מתקיים שיח בתהליך על הסליחה, וזה בשביל להימנע להפעיל לחץ על הנפגעת לסלוח. מצד שני, לא ניתן להתעלם ממרכזיותה של הסליחה בתהליך הצדק המאחה, אשר יש לה פוטנציאל לממש את מטרתו של תהליך ככלי לריפוי ואיחוי. מטרת המחקר. ישנם מעט מאוד מחקרים שמתמקדים בנפגעות פגיעה מינית בתהליך הצדק המאחה. מעט יותר מחקרים עוסקים בתהליכים הפנימיים העוברות הנפגעות בתהליכים אלה. בעצם, לראשונה, מתוארת הסליחה הדיאלוגית בתהליכי צדק מאחה בפגיעה מינית, ונבנה מודל התחלתי הבוחן את השלבים השונים של התהליך. אחת משאלות המחקר עסקה בסממנים הבין אישיים של הסליחה הדיאלוגית, והביטוי שלה בהתנהגות בשלבים השונים של תהליך הצדק המאחה, מנקודת מבטה של הנפגעת. במחקר ראינו 10 נפגעות שיזמו מפגש עם מי שפגע בהן מינית. הרצון לחקור את מהות הסליחה מנקודת מבטן של הנפגעות הנחתה את הבחירה במתודולוגיה האיכותנית. תהליך איסוף הנתונים בעיקרו התבצע על ידי רעיון עומק חצי מובנה, ובנוסף נעשה שימוש ברעיונות עומק חצי מובנים של מנחות תהליכים שנערכו כבר בפועל במחקר גישוש עם 5 מנחות בצדק. בכל מקרה, התהליכים נעשו מחוץ למערכת המשפט הפלילית הישראלית, בשל היעדרה של תוכנית רשמית המקיימת תהליכי צדק מאחה בפגיעות מיניות. רוב משתתפות המחקר השתתפו בתהליך צדק מאחה בתוכנית בצדק, שהיושבת ראש שלה, פני לייסט, יושבת איתנו כאן היום. בצדק הוקמה בשנת 2011. היא תוכנית היחידה שמתמחה בצדק מאחה בפגיעות מיניות בישראל, ומטרתה לאפשר לנפגעות ולנפגעים לקבל מענה לצרכיהם במסגרת תהליך שדרכו יכול מסע ההחלמה להתחיל או להימשך. לתוכנית הגיעו עד היום כ-300 פניות, שמתוכם בין כ-30% ל-40% תיקים הגיעו לכדי תהליכים בין הצדדים. מעניין לראות כי ביותר מ-50% מהמקרים לא חלה התיישנות על הפגיעה, ולמרות זאת, הנפגעות בוחרות כחלופה את תהליך הצדק המאחה ככלי לריפוי שלהם. המודל, מעוגן בממצאים, מתאר את תהליך הסליחה הדיאלוגית במקרה של פגיעה מינית בתהליך הצדק המאחה. הציר האופקי מתאר את הכרוניקה של הסליחה הדיאלוגית. הציר האנכי נע בין העולם הפנימי לבין העולם החיצוני. ההנאות הפנימיות והחיצוניות מתארות את המוטיבציות של הנפגעת להסיר מעליה את הכאב ולהיפגש עם הפוגע. לדוגמה, יעל רוצה להסיר מעליה את הכעס, הפחד, החרדה, את רגשות האשם והבושה. יעל רוצה שהפוגע יתנצל, שיכיר בפגיעה, שיקח אחריות. יעל מושפעת גם מהנאות חיצוניות, חברתיות ודתיות. יעל מקיימת דיאלוג פנימי שמגיע לסיוע בשלבי ההכנה של תהליך הצדק המאחה, שבו ההתכתבות הפנימית של יעל מתחילה לעלות על פני השטח, תוך ברור הצרכים והרצונות שלה. למשל, יעל בוחנת בינה לבין עצמה על מי מוטלת האחריות בפגיעה, וגם אילו רגשות יש לה כלפי הפוגע. בהיוועדות עצמה מתקיימים שני דיאלוגים בין המשתתפים כשיח רגשות אינטנסיבי ועוצמתי, בהם משתמשות המשתתפות בשתי שפות שונות. הדיאלוג המפורש בשפה המילולית נפתח במונולוג של יעל, שבו היא מתארת את השלכותיה הקשות של הפגיעה, את הכעס, הכאב והסבל שלה, שאותו היא נשאה לבדה ושהפוגע אחראי לקיומו. במונולוג התשובה, הפוגע נותן מענה לשאלותיה של יעל, לוקח אחריות ולוקח
מתנצל ומספר על הפגיעה מנקודת מבטו. השיתוף ההדדי במידע אודות הפגיעה מאפשר השלמה של כל החלקים בפאזל הפגיעה ובונה נרטיב משותף של פגיעה ונסיעה ביחד של הכאב. דיאלוג מרומז, מקביל, מתבטא בשפה ללא מילים, במחוות וסממנים שונים של התנהגות, כשיח עשיר ובעל תרומה מהותית לסליחה הדיאלוגית. יעל ידע לתאר, גם לאחר שנים מהתהליך, את החיוך של הפוגע, את מבט העיניים ואת אופן הישיבה של הפוגע. המשתתפות, בנוסף, זיהו אירועים מסוימים במהלך המפגש שבהם הרגישו שינוי משמעותי בדינמיקה ביניהם, כנקודת מפנה שלאחריה הנפגעות תיארו שינויים כלפי עצמן, כלפי הסביבה וכלפי הפוגע. נקודת המפנה... מה? זהו? עוד כמה? באמת? וואו. טוב, נקודת המפנה העיקרית היא האחריותיות של הפוגע ושל כל המשתתפים במפגש, המעבוד תיקון סימבולי של הפגיעה וכוללת לקיחת אחריות המתבטאת בהבנה והכרה בפגיעה, התנצלות מילולית שבה יש הבאה של צער ובושה. בנוסף, הן רוצות לחוות לא רק ביטוי של התנצלות במילים שיכול להיות רק ריק מתוכן, אלא גם סליחה במעשים, כמעשים המשקפים את השינוי שחל בפוגע ובמשתתפים הנוספים. לקיחת האחריותיות של הפוגע והתומכים מעבירה את הנרטיב של הפגיעה מאחריות על מעשים קודמים לאחריות על מעשים עתידיים, כך שהיא משקפת את העתיד ומשאירה את הפגיעה שהתרחשה בעבר. זהו, אני צריכה לסיים? שנייה. אוקיי. לסיים את ההרצאה בדבריה של יעל לגבי האופן שבו היא רואה את תהליך הצדק המאחה. כל התהליך הרגשתי איך תופרים לי את הלב, איך הוא נתפר והוא נתפר ומתאחה. במפגש הרגשתי כן, שיצאתי משם, הרגשתי החלמה גדולה, ממש כמו לצאת מהחלמה מניתוח. ויעל ממשיכה ומוסיפה, הסליחה היא דבר עצום, והצדק הזה זה ממש הצדק האמיתי. תודה רבה. תודה רבה לכל המשתתפות. היה ממש מעניין, ואני מצטערת שנאלצתי לדחוק בכן. זה כמובן לא בגלל העניין, אלא בגלל הזמן.